אח שלי, פרסום של טלוויזיה היום עדיין, עדיין, גם אם תבוא ותשאיר שיר שהוא בסדר, מישהו בטוח יאהב את זה. אנחנו פה עם אשר סוויסה, AKA סקאזי, שהולך להעביר פה סדנה ב... מוזיקה אלקטרונית וקצת על כל התעשייה הזאת של האלקטרוני. תספר לי את הסוד הכי כמוס על התעשייה שאתה הולך לחשוף ממש פה ואני צריך לדעת אותו. אתה יודע מה, אם מישהו נותן לי את הטיפים שאני הולך לתת עכשיו, הוא מקצר לי 10 שנים. עוד המלצה, כולכם אני מתאר לעצמי עובדים בחדרים קטנים, נכון? חדר קטן זה בעיה. זה כבר בעיה עם 100 הרץ. 190 הרץ יש להם בעיה בדוק, בלי לראות את החדר אני אומר. טיפ ראשון, אתם יודעים, חוק מספר 1 במוזיקה. וזה החוק הכי חשוב. להיות כישרוני. אין חוקים. אני לא יצרתי חוקים, אני הלכתי לפי אין חוק וזה נהיה להיט. דרך אגב, כל הלהיטים הכי גדולים בעולם, היום וכללית, הם בכלל הם טעות של מוזיקה. זה, אתה יודע, פה מיוט, שם איזה בעיה, פה איזה קומפרסיה לא במקום, ויש להיט. בגלל זה אני אומר, אין חוקים. אתה יכול להצביע על דוגמה מתוך אחד מהשירים שלך, על איזשהו שיר שנולד בטעות, או הפך להיות להיט בלי שבכלל חשבת? אוקיי, יש כמה להיטים כאלה. קודם כל, איתן רן, שזה היה להיט אחד הגדולים שלי, זה טרק שנולד בטעות. הוא בכלל נולד בתור שיר, שהפך להיות התחלה של טרק. ובעצם, בטעות זה הפך להיות סגנון של טרנס עם, שירי, עם שירה עליו. אז זו הדוגמה הכי טובה ל... ואז בעצם, מאיתן רן נכנס כל הקטע של הז'אנר של האלקטרונים ביחד עם, עם הווקלים. זאת הפעם השנייה שאנחנו מקיימים את הוועידה הבינלאומית למוזיקה בקריאה האקדמית אונו. אתה חושב שזה חשוב? אתה חושב שיש מקום לדבר הזה? קודם כל, הייתי פה גם שנה שעברה, וזה היה מדהים, כי הייתי בכלל בפאנל, במשהו אחר לגמרי, והפאנל הזה היה מגניב, כי אני אפילו למדתי מהפאנל, אני יכול להגיד. אבל לדעתי זה לא רק שזה חשוב, זה צריך לגדול יותר. למה? יש הרבה מאוד אנשים שמתעסקים במוזיקה, יש הרבה מאוד סקרנים, יש הרבה מאוד אנשים שרוצים להתפרנס מזה אפילו, ואני חושב שדרך הוועידות האלה אפשר לקצר להם עוד פעם את הדרך. באחד מהפאנלים היום, אחד מאורחי הפלייליסטים ברדיו אמר שאם יבוא אליהם זוג, אם יבוא אליהם איזשהו זוג כמו סטטיק ובן אל תבורי ויגיש להם משהו דומה, הם ידחו אותם בגלל שכבר יש דבר כזה. אז השאלה היא האם יש מקום לעוד סקאזי או לעוד אנשים שכבר עושים דברים דומים? קודם כל, סקאזי יש אחד. דבר שני, ברור שיש מקום. הרי כל אחד יש לו את הטעם שלו, את הפלייבר, את הצורה. עכשיו אני רוצה רק להגיד משהו לרדיו גם כן. הדעה שלי זה שאני אישית לא מכוון לרדיו. אני מכוון לרחבה, לרגליים. המוזיקה שלי היא מגיעה דרך הרחבות ריקודים. אבל היא גם מגיעה לרדיו. נכון. אנחנו גם שומעים אותך ברדיו לפעמים. נכון, אבל זאת היא הדרך שיש לכולם מקום ברחבת הריקודים. שם אין פלייליסט. שם אנשים מצביעים ברגליים ובידיים. אז חבר'ה, תעשו מוזיקה ותהיו חופשיים, יש מקום לכולכם. קול. תודה.